באמת הסיבה שהחלטנו לצאת למאבק ולמחאה, זה בגלל שיש איזושהי מציאות במדינה שהיא לא מקובלת עלינו. אנחנו לא מקבלים את העובדה שאישה נרצחת בישראל כל שבועיים בתוך המשפחה שלה, אנחנו לא מקבלים את העובדה שמקרי אונס קורים כל הזמן, ואנחנו לא מקבלים את העובדה שאין טיפול בתופעה הזאת, אנחנו מוחים על זה. גם נשים הם לא תדם, די לשפוך לנו תדם. מה שבאמת הניע את ההפגנה זה באמת איזשהו קריאת מחאה מצד ילדה בת גילנו, קוראים לה שיר, היא מבנימינה, והיא באמת שיתפה ברשתות את הסיפור האישי שלה, ובעקבות זה החלטתי שכדאי להביא את המחאה שלה לרחובות, וגם לנוער שיש בגרויות עדיין חיים במדינה הזאת, הם מושפעים מהתרבות שיש פה, ואנחנו לא רוצים שהתרבות שתהיה במדינה הזאת תהיה תרבות של אונס והאשמת קורבנות. זה לא מקרה פרטי עצובי, זה קורה שוב ושוב! זה לא מקרה פרטי עצובי, זה קורה שוב ושוב! בעיקרון אנחנו קבוצת חברים בתנועת נוער, העברנו על זה הרבה מאוד פעולות, וזה נושא שמאוד נוגע לנו ומאוד מפריע לנו, עם זה שאנחנו רואים את זה בחדשות. אכיפה מועטת, אם אנחנו רואים שבבתי משפט זה המון פעמים נסגר בעבודות שירות או משהו כזה. השוטר שרצח את אשתו, את בת זוגו, וכמובן המטפל הזוגי ששמענו שהוא הטריד מינית ואפילו אנס את המטופלות שלו, זה משהו שעורר בי זעם וכעס וגם שוק, שזה בעצם מדגיש את העובדה שזה קורה אצל כל אחד, זה לא קורה במגזר מסוים, זה לא קורה אצל אוכלוסייה מסוימת, זה קורה וזה יכול לקרות אצל כולם. כל בעצם ארגון ש... שמעתי שקיים בעיר, בעצם קיבל פנייה להשתתף במחאה, כי זאת הפגנה שהיא קהילתית, הפגנה שחשוב שבני רחובות השתתפו בה, מבוגרים, צעירים, ילדים, ילדים ונוער. וגם פנינו כמובן למשטרה בשביל שההפגנה תהיה הפגנה חוקית ולגיטימית. וכן, נתקלנו בקשיים, יש לפעמים בירוקרטיות במדינה, לפעמים צריך להביא כל מיני אישורים, אישורים מהעירייה, אישורים ממד"א, וזה לא פשוט במיוחד לנערה בגילי להתמודד עם בירוקרטיות, אבל בסופו של דבר אני שמחה שעשינו את זה דרך המשטרה. אסור לנו לשכוח שיש עוד דברים שנמצאים על הפרק והם חשובים מאוד, ואם אנחנו, כאילו הצעירים וזה, לא נעשה את זה, אף אחד אחר לא יעשה את זה. החלטנו להצטרף להפגנה דווקא בגלל שזה מונע על ידי כוח צעיר, על ידי צעירי רחובות שהם רואים את כל העתיד שלהם והם אומרים עד כאן אנחנו לא מוכנות להיות ולא מוכנים להיות הדור הבא שיפגע וירצח. זה אלימות מינית, זו אלימות מילולית, זו אלימות כלכלית, זו אלימות פיזית וזה כל אלימות אחרת שהקצה שלה, לצערנו הגדול, זה רצח אנשים. אני חושב שזה מאבק חשוב לכולם, גם לגברים וגם לנשים כאחד, ואני חושב שלהפך, זה חשוב שהגברים יבינו את מהות המאבק. ולגבי הגיל שלי, אני בן אדם צעיר, ולצערי אנחנו לא רואים הרבה אנשים צעירים ונערים בהפגנות היום, בכל ההפגנות החשובות, ואני חושב שיצאתי גם בשביל להניע את שאר החברים שלי, שאר החברים שלי בשכבה ובקבוצת הגיל שלי, לצאת למאבק הזה איתי ביחד. שנשים וגברים אומרים לגברים אחרים שדי, נמאס לנו, אוקיי? גברים נותנים לגברים אחרים על לגיטימציה, וזה מאוד מאוד חשוב להבין שמדובר במאבק של כולנו. די! נמאס! תאשימו את האנס! אני חושב שבראש ובראשונה אנחנו כרגע במערכת בחירות, זה נושא שלא עולה מספיק לשיח הציבורי, ואני חושב שאנחנו כחברה גם צריכים לדרוש את זה, לדרוש שזה בוצע בחקיקה, שזה יושם גם במשטרה, גם בחינוך, גם במערכת המשפט, לכל מקום ולכל מוסד יש חלק בזה ויכול לתקן את זה. אני לא מאמין שתהיה השפעה חד משמעית ומיידית על נושאים כמו תרבות האונס או רצח נשים בעקבות ההפגנה הזאת, אבל אני כן חושב שההפגנה יכולה ליצור גל של מחאות אחרות ומקווה שהיא איכשהו תגרום לאנשים אחרים גם לצאת מהבית וגם לצאת להפגין כנגד התופעה הזאת. ואולי זה בסופו של דבר יעורר משהו אצל האנשים שיושבים למעלה וכן צריכים להניע איכשהו את הגלגלים נגד התופעות האלה. Sabi,
נכון.